הקורונה כבר שמעתם? איזה בדיחה. ודאי, זה, רק על זה מדברים. אבל בואו נדבר על משהו שאפשר לעשות, שבאמת ממתיק, מרפא את הקורונה. משהו שקשור אלינו. אם הקורונה הביאה משהו אחד עצום ועוצמתי חיובי, זה הדבר הבא. עד היום היינו הולכים לסופר בכיף, יוצאים לבלות בכיף, נוסעים לנו לחול בכיף, מתחבקים בכיף, לוחצים ידיים בכיף, עושים הכל בכיף. הערכנו את זה? הרגשנו שיש לנו כל כך הרבה? לא בטוח. ופתאום, אסור את זה, ואסור את זה, ואסור את זה, ואסור את זה, ופתאום, הדברים הכי פשוטים נראים כאלה מקסימים, כאלה יקרים. אנחנו מתגעגעים ללכת לעשות קניות. כמה פעמים היית צריכה להגיד לבעלך, לך תעשה קניות. עכשיו הוא אומר לך, הלוואי שאי אפשר לעשות קניות. אי אפשר להיכנס לסופר. אנחנו צריכים ללמוד להעריך. אולי הקורונה זה בדיוק מה שעוזרת לנו, להעריך את כל השפע שהיה ושיש לנו. אני רוצה לספר לכם משהו. על גדולת האומה, רחל אמנו, אמא של עם ישראל. הרבה שנים היא חיכתה לילד, המון שנים היא הייתה עקרה. סיפור שלם מה שהיה איתה. ואחרי שנים היא נפקדת. היא מגלה שהולך להיות לה בן, שהולך להיות לה תינוק. וכשבסוף הוא נולד, היא קוראת לו יוסף. למה? היא אומרת ככה, אסף אלוקים את חרפתי. בורא עולם לקח לי את הבושה. הוא אסף לי, לכן היא קוראת לו יוסף. עכשיו נשאלת השאלה, איזה בושה הוא אסף לך? את הבושה שהייתי עקרה. הרי אחותי כבר ילדה הרבה בנים ואני כלום. לכאורה זה מה שהיינו אומרים, נכון? חכמים אומרים לנו סוד עצום, תקשיבו טוב. אתם יודעים על איזה בושה היא מדברת? זה לא יאומן. איזה בושה היא מדברת? אומרת רחל, עד שלא היו לי ילדים, כשאני בבית עם בעלי, לפעמים קורות כל מיני תקלות, מה שנקרא ביידיש פדיחות. נשבר משהו, נשרף משהו, אכלתי איזה משהו, ובעלי שואל אותי, מה קרה לזה, מה עם זה, מה קרה מפה, מה, שאלות. זה קוראים לי לבושה, זה קוראים לי לאי נעימות. עכשיו שנולד לי בן, לקחת לי בורא עולם את הבושה. תמיד יהיה את מי להאשים. הוא יוכל לחשוב שזה התינוק הקטן עשה את מה שאני לא רוצה שהוא יגלה. תגידו לי, זה נשמע לכם הגיוני? אישה עקרה אחרי שנים של עקרות מקבלת תינוק, ואיזה תודה היא אומרת לבורא עולם? שיהיה לי בן, שאם יקרה לי איזה תקלה בבית, בעלי יוכל לחשוד שזה התינוק ולא אני. תגידו, זה רציני? אבל יש פה סוד עצום, תחזיקו חזק. אומרים לנו, גדולי המוסר, יש פה סוד עצום. באמת, רחל, להגיד תודה שנולד לילד כמו יוסף, ברור. ברור צריך להגיד על זה תודה. תודה שיש לי המשכיות, תודה שיש מי שיגיד עליי קדיש, תודה שיש לי ילד לאהוב, ברור. היא אומרת, זה לא מספיק לי. אני הולכת לעשות איזה פעולה. אני הולכת לחפור כביכול מתחת האדמה. אני הולכת לחפש את התועלת הכי קטנטנה שאפשר למצוא בזה שיש לי תינוק, תועלת שאני לא אשתמש בה כי היא מגוחכת. אבל משם אני אתחיל להודות לבורא עולם. אני רוצה לפתח רגישות לטוב עד הרמה הווירלית, עד הנקודה הכי קטנטנה כמו וירוס. כשיש תינוק, אולי יש איזו אופציה שבעלי לא יחשוב עליי רע, הוא יחשוב על התינוק? אני לא אשתמש בזה, זה מגוחך. אבל זה קיים, זה לא יסור מנגד עיניי. לי הולכת להיות רגישות לכל פיסת טוב שיש לי בחיים. מהמקום הכי נמוך הזה אני מתחילה להודות לך בורא עולם. אתה הוספת לי בן, נתת לי בן, ואספת לי את הבושה, אני אאסוף לך תודות. מהדבר הכי קטנטן שיש לי בחיים, עד הדברים היותר גדולים, שבכלל יש לי ילד, שיש לי המשכיות, אבל אני מפתחת רגישות לטוב. אם יש מסר בקורונה הקטנטן הזה, הדבר הקטן הזה שמייצג כל כך הרבה רע, שנתחיל למצוא את הפרטים הכי קטנטנים, לפעמים זניחים, לפעמים מגוחכים, וגם להעריך אותם. כי אם קיבלנו פה מתנה, אסור שזה יעבור לנו מנגד העיניים. אדם שמפתח רגישות לטוב, הוא מחוסן רוחנית לכל רע. כי כל פיסת טוב קטנה בעצם מחסלת פיסת רע קטנה. וכל שכן וירוסים. בואו נתחיל לחפש את כל הפרטים הקטנים שבחיים, את המובן מאליו, את כל הטוב שיש. נתחיל להגיד הרבה תודה ותודה ותודה, ואז נזכה שגם כל הטוב הזה שעכשיו נחסר לנו יחזור אלינו, ובנוסף נקבל עוד הרבה טוב שלא חלמנו עליו. זה הזמן להירגע, להגיד תודה, להעריך את החיים היפים ולהתקדם מעלה עד באמת לגאולה ולהצלחה של כל אחד ואחת. אמן. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. צוות מיוחד ומיומן יסייעו לך לקבל קבלה
וכך תזכו להיכנס לספר הזכויות של עם ישראל שיבורך על ידי גדולי ישראל. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.